אומר הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחת מאיתנו, את הרבה כועסת על בעלך, את הרבה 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 בבית מתלוננת אצל בעלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שהחודש הזה תעשי צעד, תתחילי לשתוק, תפסיקי לכעוס. אתה הרבה רב ומקפיד על כסף, שיש לך בעיות עם כסף, יש לך סכסוכים על כסף, חלקת על ההוא, מחקת את ההוא, הקפדת על ההוא. אומר בורא עולם, אני יודע מה יש לך בכיס ומה יש לך בלב, אתה תפסיק עם זה, תעשה צעד בשבילי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בא לשיעור, אתה עם כיפה בא וצועק המנש, אני יודע, אבל אתה שבת, אתה לא שומר עדיין, קשה לך עם הסיגריות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מצפה ממך שבשבילי תעשה צעד, תפסיק עם זה. אני יודע שאת מעלה תמונות באינסטגרם, אומר בעולם כל השנה, יש לך אינסטגרם לא כל כך צנוע, ואני מבקש ממך תעשי צעד למעני, תמחקי את זה. כל תמונה שתמחקי אני אעשה לך ניסים. כל צעד שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שנעשה, הוא יעשה בשבילנו שתיים אחר כך. שובו אליי ואשוב עליכם. לפני שנה וקצת הייתי בשיעור ברמת השרון, היה לי שם שיעור קבוע, עשיתי שיעור, סוף השיעור עשיתי קבלות, זה היה חודש כזה, ממש כזה, סמוך לאלול. או שזה אפילו אלול, אני לא זוכר, בדיוק שנה. הייתי שם, עשיתי קבלות, צניעות לנשים בשבת. כמה מישהי הרימה את היד, אמרה לי, הרב, אני לא צניעות בשבת, אני תקשיב. זה כבד על הידיים. צניעות בשבת, כבד. יש לי הרב, תאמין או לא תאמין? שמע, אני רק מתחילה. למעלה מ-400 סוגים של בגדי ים בבית. אמרתי לה, את מוכרת? יש לה חנות? מה זה? אמרה לי, לא. אני, השם ירחם, חובבת, אני אוהבת מאוד ללכת לחופי ים. ויש לי 400 סוגים. אני הולכת לבית היום, כבוד הרב, ואני הולכת לגזור את כולם. אמרתי לה, את רצינית מה שאת אומרת? שמי, שומעים אותך פה מעל 100 איש קהל. זה צולם פה, זה... אומרת לי, הרב, אני הולכת לגזור את בגדי ים. והבגדי ים עלו לי הרבה כסף. בירכנו אותה, שרנו לה שירים, כל הקהל, מה זה, שם היה התעוררות של העולם. עשיתי עוד, המשכתי עם הקבלות, מי ישמור שבת הקרובה? הבחורה הזאת פעם מרים את היד, מה זה, הרב, הרב, אני שומרת שבת. כי יש שמירה שבת, אלי שמירה, זה השבת הראשונה שלי, הרב, ברכות הכל. סיימתי, אני בא לצאת, יוצא איתי הצלם, ועוד בחור שבא איתי. אנחנו יוצאים, היא עוצרת אותי, הרב, אני יכולה שתי דקות להגיד לך משהו? ומתחילה לבכות. ביציאה, אני ביציאה של בית כנסת. אני עם שני אנשים, אומר, מה קרה? לא הבנתי, למה את בוכה, גברת? תעצרי, תבכי, קיבלת כאלה קבלות יפות, מה קרה? היא אומרת לי, כבוד הרב, אני גרושה, סבלתי מרורים מהגרוש שלי. יצאתי עם מישהו 4 שנים בארונות, הוא פיצץ אותי במכות, ככה אמרת לי. הוא קרא אותי, סבלתי סבל היום ונורא ממנו. והבנתי היום שאין דבר טוב יותר מהקדוש ברוך הוא, ואין דבר בעולם שאני רוצה היום מלהתקרב, יותר מלהתקרב לקדוש ברוך הוא. אין. הרב, אני יודעת שרק הוא יציל אותי, היא אומרת לי. תראה, על מה יציל אותך? היא אומרת לי, כבוד הרב, אני רוצה לחיות, אני לא רוצה למות. אני באתי לשיעור הזה מנמל תעופה, משהו כזה, באתי לשיעור, אני לא גרה פה, אני גרה בכלל ברמת גן. אני מבקשת מכבוד הרב יברך אותי. תראה למה? היא אמרה לי, הרב, לא עליכם, גילו אצלה בצוואר הרחם את המחלה. והיא בוכה, אמרתי, רק אלוקים יעזור לי, אין לי אף אחד, פתאום כל החברים לא שם, הידידים מהחברות, הידידות. אמרתי לה, תקשיבי גברת, את לא צריכה ברכה ממני, אני לא קשור לכלום. את הברכה שלך כבר קיבלת, את שומרת שבת הקרובה, לקראת שבת לכו ונלכה, היא מקור הברכה. שמרי את השבת, אבל כמו שצריך. את הבגדי המשלך שאת הולכת נגזרי. אמר לי, הרב, זה ברור, תברך אותי הרב, יום שני ניתוח להוצאת הגידול. אנחנו היינו יום רביעי שיעור, יום שני זה הניתוח. אומרת לי, הרב, אמרתי ברכה חזקה. בזכות השבת, בזכות המסירות נפש שלך, שאת גוזרת את בגדי ים, בזמן שאת גוזרת אותם, הקדוש ברוך הוא יגזור מעליך את כל הגזרות הקשות והרעות. אבל ימין. הלכה. רביעי אחרי זה, אני בא לרמת השרון, עושה שיעור, היא נמצאת שם. איך אני יודע? כשאני יוצא, היא עוצרת אותי. הרב, אני חייב להגיד לך משהו, רציתי להרוס לך את השיעור, לצוק בשיעור. אמרתי, למה להרוס לי את השיעור? היו איתי שני בחורים עוד הפעם, היה אותי עוד איזה בחור שלי, שמעתי לבוא בוא. היא רוצה לספר משהו. היא אומרת לי, הרב, תקשיב טוב. שבוע שעבר, יום רביעי,
הלכתי כולי ככה אורות לבית, הוצאתי, פתחתי את הדלת של של הבגדים, תארון בגדים, הוצאתי את כל הבגדי ים, שקים, התחלתי לגזור בגד בגד, כל בגד אני בוכה כסף, כל כמה כסף הוצאתי על זה, הכל לפח. יום שבת הגיע, אני לא יודעת לשמור שבת, אני יודעת שלא צריך אש, לא נוגעים בזה, טלפון, אני יודעת את הדברים הכלליים, אני לבד בבית, הרב. הדלקתי נרות שבת, התחלתי לבכות, אמרתי, בורא עולם תרחם עליי, תוציא לי את הדבר הזה מהגוף, צריך לשמור, לצאת קרב אליך, אני יודעת, עשיתי טעויות. היא אומרת לי, פתחתי ספר תהילים, קיבלתי את הטלפון, קיבלתי את הטלוויזיה, עזבתי, שמתי את הסיגרות באיזה פינה, התחלתי, פתחתי ספר תהילים, זה מה שאני מכיר, אפילו סידור, אני לא יודעת להתפלל. התחלתי לקרוא תהילים ואני בוכה כל השבת, תהילים ואני בוכה, תהילים ואני בוכה, תהילים ואני בוכה. היא אומרת לי, בתוך התהילים אני מבקשת בקשות, ואני מנגנת ניגונים כאלה, כל מיני ניגונים שאני ממציאה לקדוש ברוך הוא. כל מיני ניגונים כאלה של המצאה. הסתיימה השבת, הצלחתי לשמור שבת, אף על פי שהיה לי קשה. תהילים, בכי, אוכל. תהילים, בכי, אוכל, שינה. זה מה שעשיתי. יצא השבת, שמרתי שבת. יום שני אני מגיע לבית החולים, אני גר ברמת גן, היא אומרת לי. אני מגיע לבית החולים, לניתוח, כמובן ישבתי כמה שעות בלא אוכל, טענית וכו'. מגיע לבית החולים, עושים בדיקות דם, בדיקות שגרתיות לפני ניתוח, כל מה שצריך. זה לא ניתוח פשוט, לא מכנסים לתוך גוף של בן אדם, זה שם מרחם. באמת אני יושבת, יש בחורה, אני לא זוכר מה, אולטרסאונד או איזה בדיקה ציטי, אני לא זוכר מה זה היה, רופאה מסוימת שהייתה שם איתה, עשתה לה צילומים במקום. היא מסתכלת במחשב, הרופאה הזאת מחזיקה את האדם על הראש, אומרת לה, הדסה, תקשיב, אני לא צריך להגיד לך את זה, אני לא יודעת מה קורה פה, היא אומרת לה, מה קרה? היא אומרת לה, צוואר הרחם שלך נקי לחלוטין, אין לך מחלה. הכל נקי! הדסה הזאת קרה, אומרת לה, אני לא מאמינה לך, היא אומרת לה, כן, תסתכלי פה, תראי פה. היא פורסת בדמעות ואומרת לה, שבת, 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 שבת. היא אומרת לה, איזה שבת, מה שבת? היא לא מבינה, הרופאה מה מדברת, הבחורה. הקדוש ברוך הוא אמר לה, תעשי בשבילי צעד. אני אעשה בשבילך כמה צעדים, שובו אליי. ואשובה אליכם, אני בא אליכם. רק תעשה צעד. תן לי משהו.